בקיץ 78, עם פתיחת הכביש המהיר לירושלים, נפרדת רמלה מדרך המלך. מאז בנה אותה החליף סולימאן בשנת 716 לספירה, הייתה רמלה על הדרך הראשית ממצרים לדמשק, ומיפו לירושלים ולעבר הירדן. מיקומה הפך אותה לבירת פלסטין המוסלמית. מכלל 40 אלף תושבי העיר, 6,000 הם ערבים, מוסלמים ונוצרים. ערביי העיר מרוכזים בשתי שכונות, העיר העתיקה וג'וואריה.